היה אז בוקר היום השני למלחמה בירושלים. האופק החביר במזרח. היינו בעיצומו של הקרב על גבעת התחמושת. אם הייתי מתנשף לפני 40 שנה ככה, לא הייתי חי. הירדנים נלחמו בעקשנות. זה היה יעד מבוצר. איפה הייתם פיזית? רגע, תן לי איזה סדר את הנשימה. סדר את הנשימה. עלינו לשם בכוח של שתי פלוגות. שתיים וחצי היה שעת השני. שתיים, 30. נכנסנו. השנייה שזאביק נופל וצועק, אמא, אמא, חובש, חובש. יורם אומר, חבר'ה, קדימה, חובש, תבל בו, קדימה, לא רוץ. אנחנו רצים לתעלה, ואז שוב. היה לי יובש נוראי בגרון, שאחר כך אני הבנתי כל הקרב, יובש נוראי, שזה יובש פחד מוות. וכמה בחורים. 40 years have passed, and this myth still stands, even though some have tried to break it. שוחטים, לא הייתי אומר פרות קדושות, שוחטים את האמת. אם זה היה פרות קדושות, הייתי מוכר להם. פשוט שוחטים את האמת. מה למשל שוחטים באמת? שלא היה צריך, והיה צריך לקבוש את זה, והיה צריך לעשות כאן ריכוך לילה. כל הקצונה למעשה נהרגה, למעט שני המפאים. ולמעשה רוב הלחימה כאן הייתה לחימה, במנוהלת על ידי חיילים. צעקו יור המפגע, יור המפגע, ואז היה לנו שוק. אני זוכר כולנו יושבים בתעלה, היינו איזה חמישה לבנים, ראיתי אותם לבנים, זה כבר היה, לדעתי, C Company of Battalion 66 had not planned on entering the compound. The soldiers didn't know the layout, and there were no maps or aerial photographs to be found. אז זה היה הגודל שלה, ושהייתה שחור לבן של ירושלים, וזה הגודל של גבעת התחמושת. אז איזה הכנה זו? אני עומד כאן, עכשיו, הוא מלא אבק באש, וגם פה מלא יריות, הם יודעים מה המפטר. הכל פה כזה אש של יריות. אני אומר, רגע, רגע, זה בכלל חבר שלנו. אני הייתי בטוח שאנחנו נחכים. והזרו אותנו, התחלתי לצעוק להם את הסיסמה, חוד החנית, חוד החנית, אנו אנו הפלמח, ואני צועק. ואני צועק, ועכשיו, הם כל הזמן יורים, בלי הפסקה, ואני לא יודע אם הם לא שומעים או זה. בסוף החלטתי שהם שמעו, וזה לא חבר שלנו. Yaki Chetz from Yokneam was a new reserve soldier in the company. After the commanders were killed, he took charge of half a platoon, and later on was by himself facing a Jordanian bunker. לא שומעים, כן שומעים, לא מפסיקים לראות. אז אמרתי, אוקיי, מה אני אעשה? אני נהל איתם מסע ומתן, דבר איתם בערבית. אז עוד לא היו שלחים. ואני למדתי בתיכון צרפתית, אז לא ידעתי אפילו ערבית. אז נתחלתי לצעוק להם, רוח מינון והנערת. זה מה שידעתי בערבית. ואני צועק, רוח מינון, הנערת. אמרתי, יהיה דיאלוג, הם סיבו, נעשה מסע ומתן. לא יודע מה. אבל הם לא הפסיקו. בגבעת התחמושת. Beyond the myths and the national significance of the liberation of Jerusalem, this battle for Doron, Chaim, and Yaki is where they lost 24 friends. והמתים, תראה, המתים האלה, אני צר לי מאוד, הם לידי גם עכשיו, זה נורא, זה... שאלת אם יצאנו מהגבעה, לא יצאנו מהגבעה, זה בטוח. שנשארו שם נגד סליף, על גבעת התחמושת.